הקדמה לדף וב. אז הדף הזה מתחיל באופן מאוד מעניין עם זיהויי מקומות, מהם המקומות המקראיים שאנחנו שומעים עליהם היום, זה פה, זה שם, זה בגליל, זה בדרום, זה בצפון, כל מיני דברים מעניינים כאלה. אחר כך אנחנו עוברים לכל מיני ביטויים ואמירות, יגעת ומצאת תאמין, אנחנו מכירים את זה, זה מפה של רבי יצחק, מאוד מאוד מעניין. ואז אנחנו מגיעים למשנה הבאה. המשנה הבאה אומרת, בניגוד להיום שיש לנו גוגל קלנדר, ויש לכולנו דרך לדעת מתי תהיה בר מצווה עוד 5 שנים, בדיוק באיזה יום ובאיזה שעה ובאיזה תאריך, בזמן הגמרא היה פה דיון, רגע, מה קורה אם חגגנו פורים, הכל היה מקסים, ואז הודיעו לנו, לא חבר'ה, זה אדר א', מוסיפים אדר, מה קורה אז? זה הדיון המרכזי שיפתח פה בדף וב, מה עושים עם אותו אדר? האם אנחנו צריכים את האדר שצמוד לשבט, שהוא האדר האמיתי, או אולי האדר האמיתי הוא האדר שצמוד לניסן, כמו שאנחנו עושים היום, מה שקרוי אדר ב'. כל התשובות בדף של היום, לכו להקשיב.